נמצאים בעזר השם תחילת חודש תמוז. שמבואר בדברי רבותינו שכל חודש וחודש מחודשי השנה יש לו כוח מיוחד בנפש האדם שמתגלה באותו זמן. חודש ניסון זה שיחה, חודש איור זה עירור, חודש סיבון זה הילוך, חודש תמוז זה ראייה. לאחר מכן שמיה, מייסה, וכן על זה הדרך. אם כן, חודש תמוז, הכוח שמתגלה בו בנפש של האדם זה הכוח שנקרא ראייה, כוח שהאדם רואה. י"בייס שבטים, כל שבט ושבט יש לו כוח. כוח של ראייה הוא הכוח שנקרא ראובן, מלושן ראייה, כמו שנאמר בפוסק. נעשה קצת יותר להבין מה זה שייך אלינו, מה זה נוגע אלינו, איפה זה קיים אצל האודום בעצמו, ולפי זה מה יותר אפשר לפעול עם זה. המושג שנקרא בלשון של תוירו ראייה זה לאו דווקא הראייה של עין רואה. לא שונה הגמורה אומרת אין לדיין אלא מה שעיניו רויס. אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. מה הכוונה זה דבר אין לדיין אלא מה שעיניו רויס? הגמורה נוקט את זה בשני אופנים. הגמורה בנידה ודף חוף נוקט את זה כלפי דיני מראה של דם. מה שהדיין ראה, כך הוא פוסק. שם זה נאמר ביחס לראי העין, מה שהעין רואה. אבל הגמורה בסנהדרין בדף ו' אומרת את זה לגבי דיון ממש שדן דיני תוירו. אין לדיין אלא מה שאינו רויס, זה מדבר על סברת הלב, על ראיית הלב. רש"י מפורש בבבא בקוף א' מסביר שאין לדיין אלא מה שאינו רויס, מדובר כאן על שני סוגי ראייה. יש ראייה אחת שהיא ראיית העין, עין רויו, אין האדם רואה. זה סוג אחד של ראייה. הסוג השני של ראייה, כמו ששלמה המלך אומר, ליבי רואה הרבה חוכמו, הלב רואה. עין רויו ולב חוימד וכלי המעשה גומרים. פשטו דברי חז"ל, העין רואה, הלב חומד, אבל הוא לא רואה. אבל עומק דברי חז"ל, עין רויו, ואותה ראייה נעתקת לראיית לב, ולכן הלב חומד. לא רק כפשוטו שהעין רואה והלב חומד. הראייה נשארת בעין, ותולדת ראיית העין היא חמדה. אלא עין רויו, בעיניים. לב חומד, הלב רואה את הדבר בראיית הלב מכוח ראיית העין, ולכן הוא חומד. אבל מכוח מה הוא חומד? לא מראיית העין ישירות, אלא ראיית העין יוצרת ראייה של לב, ומכאן ואילך הוא חומד, כי הלב רואה. שון הגמורה שלא יהיה ליבו רואה את הערווה. הלב רואה, הוא רואה. אלא שיש מה שהלב רואה מצד עצמו, יש מה שהלב רואה כי העין ראתה. עין רואה ולב חומד. גמירה שאין יצרו ראשונית אלא בדבר שרואה הלב, שהעין רואה, ואז הלב רואה אותו. יש לידיעה בדברי חז"ל, שנאמר בחטא הראשון של אודום הראשון, ותרא אישו, כתוב עץ למראה, תאוו לעיניים, נחמוד עץ להשכיל. מה זה ותרא אישו? איך היא יכולה לראות
שהעץ הוא טוב? איך היא יכולה לראות שהוא טעב או לעיניים? איך היא יכולה לראות שנחמד העץ להסכים? אומרים חז"ל, ותרא אישו, זה לא מדובר על ראיית העין, אלא מדובר כאן על ראיית הלב. לב רואה. יסוד הדברים כן ברור מאוד בדברי חז"ל הקדושים, שהאדם רואה משני מקומות. הוא רואה מהעין והוא רואה מהלב. מה זה המושג שנקרא ראיית הלב? מה שהעין רואה, כל אדם, כל תינוק מתחיל לראות, לאט לאט הוא מבין שהוא רואה. זו ראייה שמוכרת, שמובנת במידת מה לפחות לכל אחד. מהי ראיית הלב שהלב רואה? הלב, כפי שהאדם על דרך כלל מכיר אותו, הוא מכיר את הרצונות שבלב ואת ההרגשות שבלב. יש מה שהאדם רוצה, יש מה שהוא מרגיש. הוא רוצה גשמיות, הוא רוצה רוחניות, הוא אוהב, הוא שונא, הוא כועס, הוא שמח. אלו הם ההרגשות שנמצאות בלב. אבל יש כוח נוסף בלב שנקרא ראייה. מלבד הרצון שבלב ומלבד ההרגשות שבלב, יש עוד כוח בלב שנקרא ראייה. מה הלב יכול לראות? לשון הפסוק כמו שכתוב, הנובי היה נקרא, לפני שהוא היה נקרא נובי, איך הוא היה נקרא? הוא היה נקרא חויזה, הוא היה נקרא רויה. נובי, כשבאים להגדיר מהי מדרגת נבואה, יש נבואה מלושן נבואה, מלושן ניב ספוסיים נובי, זה הבחנה אחת בנבואה. ההבחנה השנייה שנקראת בנבואה, הוא נקרא חויזה, הוא נקרא רויה. למה הנובי נקרא חויזה? למה הנובי נקרא רויה? הנובי רואה מהלב, על שם כן הוא נקרא רויה. כל מדרגתו של נובי, שעל שם כן הוא נקרא חויזה, שעל שם כן הוא נקרא רויה, זה מחמד שהוא הגיע למדרגה של ראיית הלב מבוררת. כל אדם רואה בלב, אבל הוא רואה דברים שאינם ברורים. הנובי רואה ראייה ברורה, ראייה זכה. מה הנובי רואה? לא שומעים הפסוק. וביד הנביאים אדמה. גודל כוחון של נביאים שמדמים צורה ליוצרו. מה הכוח המעולה שבנובי? הוא נקרא חויזה, הוא נקרא רויה. איזה חיזיון, איזה ראייה? חיזיון וראייה של כוח הדמיין. וביד הנביאים אדמה. רוב הבני אדם על דרך כלל ששומעים את הדבורים זה נראה להם דברי זרות מופלגים. כל הנבואה היא דמיון. חס ושלום. זה מחמד שאנחנו לא מבינים על דרך כלל מהו דמיון דקדוש. שמורגל על דרך כלל בלשון בני אדם דמיון, כשרוצים להגדיר אדם בטל, אז אומרים עליו בעל דמיונות. מחמד שהכרת האדם על דרך כלל במושג שנקרא דמיון, כוח המדמה שאיננו מבורר, מעמיד אותו בדמיונות של אבל. ומחמד שהוא מכיר על דרך כלל את הדמיונות של אבל, את הדמיון שאיננו מבורר, והוא לא מכיר מהו דמיון מצורף, דמיון זך, דמיון נקי, דקדושה, לכן הוא מצייר את הדברים כדמיונות, כדבר בטל. אבל דמיון טהור, דמיון שלם, מי שנמצא במדרגה השלמה שנקרא דמיון, במדרגת נובי. אין לנו נבואה עכשיו, אבל יש לנו דרך לדרוך באותה נקודת דמיון. כמובן שאנחנו לא מדברים עכשיו בדמיון שמה שעוסקים בדור האחרון שהביאו מאום ישראל, לא בזה עוסקים כלל. אנחנו מדברים בדרך רבויסנו שדרכו מאברהם, יצחק, יעקב, מוישה, אהרון, יוסף ודוד, צאילוך בעקבי הצאן. מהו אותו כוח דמיון שקיים בלב?
השכל של האדם חושב, הוא מחייב, הוא שולל, הוא מכריח, הוא בונה, הוא סותר. הלב של האדם מקבל לעולם רק דברים שיש בהם כוח שנקרא ציור. לב לא תופס דבר שאין בו כוח ציור. דבר שלא יצטייר, הוא יכול לעבור את המערכת שנקראת שכל או אודו. דבר שיצטייר יכול לעבור את המערכת שנקראת לב. דבר שלא הגיע לכלל ציור, הוא נשאר במערכת שנקראת שכל. כשהאודו למשל חושב ששניים ועוד שניים שווה 4, המחשבה הזו זה מחשבה שיכולה לעבור שכל, היא לא יכולה לעבור לב. אבל כשאדם חושב ומצייר לעצמו ששני ספרים ועוד שני ספרים, יש כאן 4 ספרים, ויש לו כוח הציור שמצייר את הספרים לנגד עיניו, זוהי מחשבה שיכולה לעבור דרך המערכת שנקראת לב. מערכת השכל היא מערכת מופשטת. היא תופסת דבר שאין בו כוח ציור אלא הכרח שכלי. מערכת הלב לעולם לא תתפוס דבר, אלא אם כן היא עברה הלבשה שנקראת כוח ציור. שלמה המלך אמר, ליבי רו ארבה חוכמה. זה אותו שלמה המלך שעליו נאמר, איזן וחיקר, תיקן משולים ארבה. האם יש שייכוס הדודה? שזה שני שלבים, שני דברים. שלמה המלך על כל דובר ודובר, כמו שאומרת הגמורה, הוא היה אומר 3,000 משל. שלמה המלך אמר, ליבי רו ארבה חוכמה. כלומר, כל מה ששלמה המלך ראה הרבה חוכמה, כמו שאומרים חז"ל, זה מחמת שלכל דבר היה לו משלים. בשביל מה צריך משלים? משלי המגיד מדובנה, משלי החופץ חיים, בשביל מה צריך משלים? בשביל לעבור את המערכת שנקראת שכל, צריך משל רק לאדם שנמצא במדרגה שכלית פחותה מהשכל שרוצים להעניק לו. הוא לא יכול להשיג את השכל כפשוטו. מלבישים את אותו שכל במושל, אז השכל שלו תופס את הדבר. אבל אצל כל אדם, כשמסבירים לו דבר שהוא במדרגת השכל שלו, לא צריך להסביר לו את זה במשל. אז למה שלמה המלך היה צריך לתקן על כל דבר משל? בשביל פחותי הדעת הוא תיקן את המשלים התחתונים, ושיותר מכך הוא תיקן את המשלים העליונים. לא זה רק העומק. אצל כל אדם דבר שהשכל שלו תופס בלי משל, הלב שלו יתפוס את זה רק עם משל. אצל כל אדם דבר שלמעלה ממדרגת השכל שלו ורוצים לקרב את זה לשכל שלו, מלבישים את זה גם כן במשל. אבל אצל כל אדם דבר שמושג בשכלו בלי משל, מחמת שזו מדרגת שכלו, הלב שלו ישיג את אותו דבר רק מכוח משל. שלמה המלך שאמר ליבי רו ארבה חוכמה, הוא די כזה שאיזן וחיקר, תיקן משולים הרבה. הוא תיקן משלים הרבה בכדי ליישב את ידיעת השכל, שהיא תהיה ידיעת הלב. ולכן די כי אצלו הלב שלו ראה הרבה חוכמה. כי כל חוכמת שכל התלבשה אצלו במשלים, ומכוח המשל הוא הגיע לציור של הלב. באופן כללי יש ללב שני סוגי ציורים. יש ציור אחד שנקרא ציור של אויסיוס, ציור של אותיות. הציור הזה נקרא עירור, מערר בליבוי. מערר, כמו שאומר הגרו, מערר בליבוי, הגמורה אומרת בברוכס, בשעתו מקור קריאת שמע, בליבוי, מערר בליבוי. הוא מצייר את האותיות של הקריאת שמע בלב. זה ציור אחד של לב. זה שייך לחוידש עיר, עירור הלב. חוידש תמוז זה ראייה, זה לא עירור. ראייה עניינה ציור של הלב לא בצורה של אויסיוס. מי שמצייר צורה של אויסיוס, אז הדרך השורשית, כמו שמובא בתחילה סיר החיים, שהאדם יצייר תמיד לנגד עיניו
שיביסי השם לנגדי סומית, שם י' קי ו' קי בניקוד יראה. זה מהלך אחד, אבל לא זה סוגייתנו אשתה. כאן מדובר על איזן וחיקר תיקן משולים ארבע. מדובר על ציור הלב באופן של משל. מהו ציור הלב באופן של משל? שאני משתמש במשלים, בדוגמאות, במקרים המוכרים ממאי אלמה, כל אחד לפי הכרותיו, ומכוח כך הוא יכול להגיע לנמשל. הלב בבחינת ראייה, מה הוא רואה? הוא רואה דמיון, זה מה שהוא רואה. אבל הדמיון הוא המשל. ומה קורה בשעה שהוא מצייר מכוח הדמיון את המשל? מכוח כך המשל נעשה כלי, כמו שאומרת הגמרא ביבומס, איזן וחיקר. קודם לכן התורה הייתה בבחינת כלי שאין לה בית יד, אין לה בית אחיזה, ומכוח שלמה המלך שאיזן וחיקר תיקן משולים ארבע, הוא עשה את התורה ככפיף או ככלי שיש לה בית יד, יש לה בית אחיזה. ומכאן ואילך המשל שהוא הכלי עם הבית יד, בתוכו נכנס הנמשל שהוא הציור האמיתי, הוא לא דמיון. הלב שיש לו כוח לצייר דמיון זה הכלי, ובתוך אותו כלי מה ייכנס? הציור האמיתי, שהוא לא דמיון אלא ציור גמור. מי שחי עם כוח ציור שהוא ציור של דמיון בלבד, אז הוא חי בבחינה של דמיונות. שאנשים עושים בדור האחרון שמשתמשים בכוח שנקרא דמיון מודרך, זה דמיון ששייך לחולי נפש. למה? זה נכון שהם לא מגיעים ברוב המקרים לחולי נפש, אבל למה זה דמיון שאיננו של קדושה? דמיון של קדושה הוא משל, אבל איפה הנמשל בתוך הדמיון הזה? כלי שאין בו נמשל רוחני, אלא יש בו רק משל, זה דרך ששייך לאום ישראל, זה לא דרך ששייך לדרכי ישראל. דרכי ישראל זה כלי של משל שמכוחו אני אוחז בנמשל. דמיון הוא כוח שנקרא כלי לכוח שהוא יכול לקבל בתוכו את הציור האמיתי, שהוא צורס אודום השולם בקדושו סו יסבורך שמוי. וביד הנביאים אדמה, לא כויכו של נבואה, גודל כויכון של נביאים, שמדמים צור אל יוצרו. מה כוונת הדבר מדמים צור אל יוצרו? הם מדמים את הצורה התחתונה, שזה המשל, זה הכלי, ומכוח כך הם מקבלים את האור של הנמשל, שזה צלם ודמוס אלוהיקים של מעלו. בצלמנו כדמוסנו, בצלם ודמוס של מעלו האודום נברא. אז האודום כולו משל לקבל את הצורה העליונה, שזה צלם אלוהיקים, צלם ודמוס של מעלו. יש כוח שנקרא כוח הציור, ויש כוח שנקרא כוח הדמיון. אלו הם שני כוחות. כוח הדמיון זה מה שהאדם מדמה דבר שאיננו קיים. זה כלי. כוח הציור זה מה שהאדם מצייר את מה שקיים. זה האור שצריך להיכנס בתוך הכלי. אם האדם מצייר בליבו ציורי אי אלמה, זה בבחינת ציור, אבל זה דברי אבל. הוא צריך להשתמש עם כוח הדמיון של קדושה שיעשה כלי לציור רוחני. יכול גם להשתמש בציור גשמי שישמש כלי לציור רוחני. אבל כל ציורי הלב, כל עניינם מה הם? כלים לציור רוחני. ושוכנתי בסויכו, בסויך ליבוי של כל אחד ואחד, כדברי חז"ל כידוע. הקדוש ברוך הוא שורה בליבום של ישראל, צור לבובי וחלקי הווי. אבל איך האדם אוחז באלוהיקוס ששורה אצלו בלב? הרי זה דבר מופשט. אחד מהדרכים, כאשר יש לו כוח של דמיון בלב, וביד הנביאים אדמה, זה נקרא ראיית הלב.
מכוח כך האדם בונה כלי, שהכלי הזה נעשה כלי קיבול לקבל צור רוחניס. וכאן הוא מגיע להרגוש הסליקוס. יש כאן הבדל דק מאוד בין דמיון של קדושה ודמיון שאיננו של קדושה. בפשטות מבינים שדמיון של קדושה כוונת הדבר שהאדם מצייר דברים קדושים, דברים נעלים, דברים משובחים. מה שאין כן דמיון שאינו של קדושה כוונת הדבר, שהוא מצייר דמיונות ששייכים לאיילמה, לעולם הזה. זה נכון, אבל לא זה עיקר ההבדל. עיקר ההבדל הוא שדמיון של קדושה הוא כלי, ודמיון שאיננו של קדושה הוא שהאדם משתמש עם הדמיון כהוויה לעצמו, ולא ככלי לקבל צורה רוחנית פנימית עליונה יותר. זה ההבדל המהותי בין ציור של קדושה לציור שאיננו של קדושה. הפוסוק הרי מעיד כי יצר לב או אודום רע מנעורו. יצר לב או אודום הוא רע. איך האדם משנה את אותו יצר לב או אודום שרע מנעורו? איך הוא מזכך אותו? איך הוא משנה אותו? איך הוא מרומם אותו? איך הוא מהפך אותו? שכל לעצמו לא יהפוך לעולם את הלב, אפילו אם אדם יחיה 1000 שנה. כי השכל מכריח, השכל מסיק. הלב מצייר. אם אדם משתמש בידיעת השכל ורוצה להעתיק את זה לידיעת הלב, כיוון שהשכל מדבר בשפה אחת והלב מדבר בשפה שנייה, זה לא אותו שפה. לכן ידיעת על שכל על דרך כלל לא פועלת אצל רוב בני אדם על ידיעת הלב. לא שנה רמח"ל בדרך עץ החיים כידוע, אילו אויסה הידיעה אוי מדס הלב בני אודום לא אויו חויטים לאוילום. אבל אילו הידיעה הייתה עומדת אצלהם על הלב ולא הייתה עומדת אצלהם רק על השכל, איך מעתיקים את ידיעת השכל לידיעת הלב? הלך אחד כמו שהוזכר לאל, זה סוגיה של עירור שלא יסיוס. אבל מה ששייך עכשיו לסוגיה שלנו, מעתיקים את ידיעת השכל לידיעת הלב אם יוצרים בלב דמיון וציור של קדושה שנעשה כלי לצור רוחניס. כאן בעצם סוד העבודה הפנימית שבה דרכו רבותינו שבמשך כל הדורות כולם. כל דבר אם כן שלא יתלבש במשל, בדמיון או בציור הלב ככלי לצור רוחניס, הוא לא ייקלט במערכת שנקראת לב, ואז הלב נשאר במדרגה שנקראת כלשון הפסוק יצר לב אודום רע מנעורו. זה נקרא אם כן בלשון חז"ל לב רואה. הלב רואה. יש בצד אחד לב ובצד השני יש את הריאה. ריאה כמו שאומרים חז"ל שממנה באה ראייה. ראייה וראייה זה אותם אותיות. הלב גם רואה, לכן הוא נמצא אחד מול השני. הראייה נמצאת מול הלב, הלב מול הראייה. כי שניהם יש להם כוח שנקרא ראייה. מהו הראייה של הלב? הכלי של הראייה הוא דמיון דקדושה. האור של הראייה היא ראייה של צור רוחניס. הראייה הרוחניס הזו באופן כללי היא מתחלקת לשני חלוקים שמוזכר בדברי רבי סג. דברים די ידועים, ננסה להבין אותם לפי מה שנאמר קודם לכן. לב רואה. הלב רואה. יש בו את כוח הדמיין של הציור, הוא יכול לדמיין או לצייר גם דברים מוחשיים שיעשו כלי לצור רוחניס. אבל מה הוא יצייר? איזה ציורים? בזה באופן כללי יש שני חלקים. הלב, כמו שאומרים חז"ל, גמור כידוע, יש באדם
שני חלולים שבלב. קודם שיוכל אודום, אומרת הגמרא בעשרה, יש לו שני לבוביס. לאחר שהוא אוכל יש לו לב אחד. אין לו לב אחד לאבינו שבשמיים, אבל הלב מצד עצמו יש בו ימין ושמאל. לב חוכם לימינוי, ולב כסיל לשמאלו. יש חלל ימוני שבלב, ששם שורע יצר טוב. ויש חלל שמאלי שבלב, ששם שורע יצר אור. פשטות העבודה, לעקור מהחלל השמאלי של הלב את היצר אור, ולהכניס גם לתוכו את היצר טוב. וזה אמס. אבל בעוונה יותר ברורה. כל דבר בבריאה בנוי באופן של חיוב ושלילה. טוב ורע. ימין ושמאל. בלב זה נקרא חלל ימוני שבלב וחלל שמאלי שבלב. יש שני כוחות באדם, איך הוא עובד עם הלב שלו. הוא יכול לעבוד עם כוח החלל הימני שבלב ולעבוד עם החלל השמאלי שבלב. אנחנו לא מתייחסים עכשיו לחלק שנקרא יצר טוב שנמצא בתוך החלל הימני ויצר אור שנמצא בחלל השמאלי. אנחנו מתייחסים עכשיו לעצם החללות הימנית ולעצם החללות השמאלית. שני כוחות יש בלב. העבודה של האדם היא להפוך את הלב לליבי חולל בקרבי, כמו שאמר דוד המלך. יש לו שני חללים בלב, כלומר, יש לו שני כוחות בלב, כוח ימני שבלב וכוח שמאלי שבלב. כוח ימני שבלב הוא כוח האהבה שבלב. כוח השמאלי שבלב הוא הכוח של העירה שבלב. יש מצווה של אהבה ויש מצווה של עירה. אלו הם שני כוחות. כוח האהבה נמצא בצד הימני שבלב, וכוח העירה נמצא בצד השמאלי של הלב. כשהתבהר שעיקר עבודת הלב היא ליבירו, היא כוח שנקרא ראייה, זה עיקר כוח הלב. יש כוח של ראייה הלב מצד שנקרא אהבה, ויש כוח של ראייה הלב מהצד שנקרא עירה. עירה כידוע מאוד זה אותיות ראייה. מהו הכוח של אהבה ומהו הכוח של עירה? תמיד אנחנו מפרשים את כוח האהבה ככוח, כמידה. האדם אוהב, ואת כוח העירה כמידה, ככוח, הוא מתיירא. זה אמס. אבל כשמבינים שהלב בנוי על הכוח שנקרא ראייה, ליבירו, אז יש ראייה של אהבה, יש ראייה של עירה. ודאי שראייה של אהבה מולידה אהבה, וראייה של עירה מולידה עירה. אבל יש ראייה של אהבה, ויש ראייה של עירה. מהי ראייה של אהבה ומהי ראייה של עירה? כדוגמה, בעלי המוסר, שורשום רבי ישראל מסלנט, עבדו בעיקר על העירה, ופחות, לאחר מכן רק על האהבה. לכן עיקר כוח העבודה שלהם שנקרא ציורי הלב, על מה הוא היה? היה על הכוח שנקרא עירה. הציור הידוע שאומר רבי ישראל, שהאדם יצייר לעצמו שיש אש גדולה, ואומרים לו להכניס את היד לתוך אותה אש. כמה זמן הוא מסוגל להכניס את היד לתוך האש? אם האש עוד יותר חזקה, והאש עוד יותר חזקה, ועוד יותר חזקה. מה אומר לנו כאן רבי ישראל? הוא אומר לנו את היסוד ראשית שביארנו מקודם, שהעבודה בלב בנויה על כוח שנקרא ציור, דמיין. אבל לא כמו שאפשר לסבור שכאשר האדם יצייר שיש אש של גיהנום, זה התכלית של תירס הלב. לא, בשום אופן לא. זה הכלי של הציור, זה הכלי של הדמיין. אם הוא צייר ציור אמיתי, אז הוא ירגיש את האור הרוחני של הגיהנום באמת, ואז יש לו עירה רוחניס. אבל הצורה של המהלך שבו עסק רבי ישראל הוא צורה של אבוידו, של ציורי הלב ששייכים לחלל ימני שבלב שהוא אהבה, או לציורי הלב ששייכים לחלל השמאלי שבלב שנקרא עירה.
עיקר כוח הציור, בוודאי הציור הזה שהוזכר, הוא ציור ששייך לחלל השמאלי שבלב שנקרא עירה. זה צד אחד של ציורי הלב. כמובן שהדוגמאות בעירה הן רבות. הדוגמה של הציור של רב ישראל באופן של גיהנום זה סוג אחד של ציור. אבל זה ללמד על הכלל כולו יוצא להבין מהלך אחד של ציורי לב. הקו השמאלי של ציורי לב הוא ציור של לב שבנוי על עירה. אני מצייר דברים שיוצרים אצלי עירה. אני יכול לצייר אריה בדרך ומכוח כך ליצור עירה. אני יכול לצייר אש של גיהנום ומכוח כך עירה. קשה לצייר אש של גיהנום, אז משתמשים במושל שהיא אש גשמיס. אני לא מצייר את האריה שנמצא במרכובה בצד ימין, אלא מצייר את האריה שאני מכיר. השתמשתי במשל של כוח הציור, שיעשה כלי לאור הרוחני. אבל הציורים האלה, מה מהותם? הציורים האלה מהותם ציור של קו השמאל שבלב, חלל שמאלי שבלב, שמצייר עירה. זה ציור אחד. ציור שני, כלומר מהלך שני, הפוך לגמרי ששייך לחלל ימוני שבלב, זה ציורי אהבה. דוגמה אחת, כמובן שהם רבים, שמוזכר בדברי רבי סיים, שכשאדם רוצה לצייר את השכר השלם שיהיה לו סדלובי, שהוא נצח נצוך עם דבר שאין לו גבול, כמו שאומרים רבי סיים, ובמכתוב אליהו, ואלה שקדמו לו, שהאדם יצייר את הים, כמה טיפות יש בים, עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, דבר שאין לו סויף, מים שאין להם סויף, כמו לא שנה גמור בסויף יבומס, אז הוא מצייר עוד שכר ועוד שכר ועוד שכר ועוד שכר, דבר שאין לו הפסק לעולם. וכוח כך מה הוא מצייר? הוא מצייר ציורים של אהבה. הציורים האלה הם כן, הם שייכים לקו הימין, לחלל הימין שבלב, שם האדם מצייר ציורים של אהבה. אלו הם בכללות שני כוחות של ציורים ששייכים לעבודת הסלית. כוח של ציור ששייך לחלל השמאלי שבלב, שהוא כוח של ציור של עירה, וכוח של ציור ששייך לחלל הימני שבלב, שיהיו ציורים של אהבה. בדור האחרון, שבני אדם חלשים נטו יותר רבי סיינו, שאם האדם כבר עובד עם ציורים, שיצייר ציורים של אהבה ופחות ציורים של עירה. אחמת שרבי סיינו סברו שהנפשות חלשות. בדורות הקודמים זה היה שני מהלכים שכל אחד דרך, ודאי שכל אחד עשה את שני הציורים, אבל כל אחד דרך בדרך אחת עיקרית ואת השנייה כעוזרוסי. בדור אחרון שבני אדם חלושי נפש יותר, כוח ציורי קו השמאל שהם ציורי העירה קשים יותר לאדם, לכן נטו יותר רבי סיינו שהאדם ישתמש בציורי האהב, אבל כמובן זה דבר שמשתנה מנפש לנפש. הצד השווה הוא שהאדם אבל חייב לבסוף שיהיה לו את שני הציורים. חייב להיות שיהיה לו גם ציורי אהבה וגם ציורי עירה. השאלה מאיפה הוא מתחיל, ובלשון אחרת מה העיקר אצלו, אבל זה בלוי זה אי אפשר. כמו שהאדם לא יכול ללכת עם רגל אחת, כך אם אין לאדם את שני חלקי הציורים שבלב. חלק ציור שבלב של חלל ימוני שבלב שהוא אהבה, וחלק ציור של חלל שמאלי שבלב שהוא עירה. הלב הזה יישאר כלשון הפסוק, יצר לב אודום רע מנעורו. לב שיש בו את הציורים של אהבה ואת הציורים של עירה, אבל הוא משתמש באותם ציורים לא ככלי לאור עליון, אלא כציורים לעצמם. זה בוודאי יביא זיכוך מה ללב, אבל הוא יישאר אדם ששייך כאן לאוילום הגשמי. הוא לא שייך לאוילום הרוחני בעצם. למה הוא לא שייך לאוילום הרוחני בעצם? כי הציורים שלו הם ציורים גשמיים, ואם הוא לא משתמש בהם כמשל אלא כנמשל, אז איפה הוא נשאר? אצלו הוא נשאר חי במקום המושל,
מקום המושל הוא אוי לו מחומרי. אז הציורים שלו שהם ציורים חומריים, ציורים חומריים פועלים במוקוים שהאדם פועל, אז הוא נשאר מקושר לאוי לו מחומר. מה שאין כן אם האדם משתמש בציורים כמושל, אבל מהמושל הוא מנסה להגיע לנמשל, זה הכוח להעלות את הלב למדרגה יותר עליונה. הרי זה ברור. יושבים למשל, האדם יושב בשולחן שבת ומספר סיפור. הוא מספר בעצם מושל. כאשר הוא גומר לספר, הילד לדידו שמע סיפור, הוא לא שמע מושל. יושב שם האדם מבוגר, אז הוא שואל, נו, מה הנמשל? הילד ששמע את אותו סיפור, הוא תופס שהסיפור הזה הוא נמשל, הוא לא מושל. לדידו רצו לספר סיפור, מה קרה? סיפור מעניין, מה קרה? כל סיפור שהאדם שומע, הוא יכול לתפוס אותו כמושל ויכול לתפוס אותו כנמשל. אדם שומע מייסה שכן היה. כאשר מספרים לו מייסה שלא היה, אז הוא מבין לשם מה הסיפור, שישתמש בזה כמושל ונמשל. אבל האדם שומע מייסה שכן היה, מה הוא עושה עם אותו מייסה שהוא שמע? אז אדם שלא תופס כל דבר כמושל, אז הוא שומע, סיפרו לי מה שהיה. החפץ חיים שהיה שומע כל מייסה, מה הוא תפס ממנו? יסוירוס רוחניס. למה? כי הוא הבין שכל סיפור מהו? אפילו אם הוא היה, זה לא אפילו שהוא היה, כל המציאות היא מושל לרוחני. מאיפה הגיעו משלי החפץ חיים? החפץ חיים היה מספר משלים. מאיפה זה בא? כי הוא תפס את כל המציאות כמשל, ומכל מעשה שהיה הוא הוציא נמשל. אדם שתופס כל מציאות כמשל, אז גם נוטה לאחר מכן לספר משולים. אבל שורש התפיסה התחילה מאותו מקום שהוא תפס כל דבר כמושל. אם הוא ראה גשם יורד, אז הוא מיד הסתכל ואמר, קדוש ברוך הוא מראה את כוחו. למה? כי הוא ראה את הגשם כמושל. כל דבר שהוא ראה, הוא התייחס עליו כמושל. האדם שחי בכזו תפיסה שכל דבר שהוא רואה זה מושל, והוא מחפש את הנמשל, אז הוא יכול לתאר את הלב שלו, לעלות לעולם יותר עליון. ותאר ליבנו לעובדך באמס. זה תפילה. תפילה היא סומכת. איפה החצי של האבוידו? מה שנוגע אשתה לענייננו. החצי של האבוידו היא לתפוס את כל החיים כמושל. יש אדם שקורא שיר השירים ולדידו זה נמשל רחמנא ליצלן. אבל אדם שיודע שמי שחיבר את זה שלוימי המלך, אז הוא מבין שכל הספר הזה הוא מושל, הוא מושל גומו. קודש קודושים כמו שאומרים חז"ל. תפיסת לב אמיתית. מהי ראיית לב אמיתית? כאשר האדם מגיע לתפיסה שכל מה שהוא רואה זה משולים, אז הוא מגיע לכוח בלב שכל דבר שהלב רואה הוא תופס אותו כמושל, והוא מחפש שהוא יעשה כלי לנימיוס של הדובו. עין רויו. האדם מסתכל וראה מייסה. המייסה שהוא ראה נעתק ללב. מה קורה אצל אדם בדרך כלל? זה נעתק אצל הלב כנמשל, לא כמושל. אם זה נעתק אצל הלב כנמשל ולא מושל, הלב לא קיבל מזה כמעט כלום. ויעשר על כן, לפעמים הוא יקבל מזה חידוד של חומריוס, כי מה שהעין ראתה היא חומריוס. אבל אם כל מה שהלב רואה, האדם תופס אותו כמושל, הרי שבשעה שהעין רויו והראייה הזו הותקה ללב, הלב רואה את זה כמושל, והוא מחפש לזה נמשל. אז הלב מתעלה לנקודת הנמשל מכל מה שהוא רואה כאן בעולם. הקדוש ברוך הוא לא שם אותנו עכשיו בגן עדן, הוא שם אותנו נשומה בגוף כאן בעולם הזה. כל אדם שלא במדרגה של בנויים של קדושים, של הוראת צורסא דזוזה, הוא חי בתוך העולם. מה אנחנו עושים עם כל הצורות שאנחנו רואים ביום? כל אחד מאיתנו רואה עשרות, מאות ואולי אלפי צורות ביום. מה אנחנו עושים עם אותן צורות? אם אדם לא עושה כלום עם אותן צורות, אז הלב שלו מתרגל לקבל כל הזמן נמשל. ומה הנמשל שהלב קיבל? חומריוס,
שם הלב נשאר. יצר לב אודום רע מנעורו. אבל אם האדם מרגיל את עצמו שכל ראייה של עין שמועתקת ללב היא הופכת להיות ראייה של כלי, מכאן ואילך הוא משתמש בכל כלי כזה להגיע לרוחניס. וכן יש כאן שני חלקים, מה שדיברנו עד השתי. יש מה שהאדם מצייר לכתחיל את ציורי הלב, דמיונוס הלב מצד ימוני שבלב ומצד שמאלי שבלב שהוא יראה. זו עבודה אחת. וגם שם הוא צריך לצייר ציורים בתור מושל להגיע לנמשל. אבל יש מה שהאדם רואה בין כך ובין כך. על דרך כלל מה זה פועל אצל האודום? עין רויו ולב חוימד. למה עין רויו ולב חוימד? רואה סויטו בקלקולו יזיר עצמי מן היין, אפילו שהוא רואה את הקלקול של הסויטו, הוא נמשך לשתיית היין ולא מתרחק מכוח הקלקול, כי העין רואה את זה כנמשל, לא כמושל. אם רואה את זה כנמשל, היא נמשכת לחומריוס. מה שאין כן אם אדם כל ראי רואה אותה כמושל, מכאן ואילך הוא יכול לתאר את הלב שלו לעלות לו אילום יותר עליון. אלו הם שני החלקים בכלולוס של ציור הלב. ציור הלב שהאדם מצד עצמו מצייר דברים חדשים, זה עצמו מתחלק לשניים, לאהבה ויראה. וחלק שני של ציור שבין כך ובין כך כל אחד מאיתנו רואה כל יום ויום, מישהו לא עושה גינוי. את אותם ציורים שאנחנו רואים צריך לתפוס אותם כמושל. כשתופסים אותם כמושל, יש לנו כבר את הציור הזה בלב, העין ראתה את אותו דבר, הלב נחקק באותה ראייה, או שהוא יביא אותו ללב חוימד וכלי המעשה גוימרים גשמיוס, או שזה יביא אותו כמו החופץ חיים ללב חוימד לרוחניוס וכלי המעשה גוימרים מייסים טויבים וטויבים. זה סוד פנימיוס ראי הסלב. העומק שבדבורי, לב תופס מציאוס. כאשר היד ממששת דברים, מה היא ממששת? את מה שקיים. כאשר העין רואה דברים, מישהו לא בעל דמיינס, אז מה היא רואה? את מה שקיים. כאשר האדם חי, כל אחד ואחד מאיתנו יש לו כוח שנקרא דמיין. כל אחד לפי הגדורוסוי, לפי גודלוי ולפי סגנוינוי, אבל לכל אחד יש כוח שנקרא דמיין. מה קורה בשעה שכל אחד מאיתנו נמצא במצב שנקרא דמיין? אצל כל אדם זה קיים על דרך כלל בחלום מהלילה, אבל גם אצל כל אדם על דרך כלל ברמה מסוימת זה גם קיים ביום עצמו. רק שאלה כמה ואיך. אבל כל אחד מאיתנו יש לו זמנים שמשתמש, קשה להגדיר את זה משתמש, אלא בלשון יותר נכונה, הדמיין שולט עליו. מה קורה? עומק הדובר של הבעיה זה לא הזמן שהאדם מדמיין. זו בעיה, זה ביטול זמן, אבל לא זה עיקר הבעיה. עיקר הבעיה היא שהאדם שלא עבד עם ליבוי, אז הדמיין הוא זה ששולט אצלו על הלב. הלב שלו לא מכיר צורי רוחניס, אלא הלב שלו מה הוא מכיר? צורה שנקראת דמיון. עין רויו ולב חוימד. אז מה הלב שלו יצר? חמדה. חמדה וכולו דמיין. אין עוד אומייס ותאבוסי ביודו, יש לו אימון רויצה מורסיים. אז הראי הסמונה מה יצר אצלו? דמיון של 200. אז כל ראי יגש מסמה יוצרת אצלו? דמיין. אז הלב שלו הופך להיות לב שכולו דמיין. כולוי, או רובי ככולוי. אדם שלו עובד לתאר את הלב שלו, אז מחמד שהלב הרי כן מקבל רשומי מראי הסעין, וראי הסעין יוצרת לב חוימד, ולב חוימד זה יש לו אימון רויצה מורסיים, בכדי לרצות 200 הוא מדמיין את 200. אז הלב שלו במה הוא עוסק? הוא עוסק בדמיינס. יכול להיות ששכל אודום שקוע בעיון התוירו, ולב אודום כולו בדמיין. רק על דרך כלל, בן אדם לא מרגיש את ליבוי, אז הוא לא מרגיש שהלב שלו נמצא באילום דדמיין. יכול להיות אדם שבשכל הוא זך, יש לו שכל דק ומעיין, מופלוג, אבל הלב שלו חי כתינוק בן יוימוי. כל אחד שיש לו תינוק בבית רואה איך תינוקות משחקים באילום הדמיין בפועל.
אצל התינוק אין שכל, אז מתגלה רק הדמיין שבלב. מה קורה בשעה שהאדם גדל? אז השכל מתחזק, הוא מעפיל על הלב. אבל הלב נשאר באותו מדרגה שנקראת דמיין. כמו שהוא נולד, כמו שהוא היה תינוק בן שנה, תינוקת בת שנתיים משחקת עם הבובה, אותו מדרגה של דמיין נשאר אצלו בלב. אלא שהמוח מעפיל על הלב, לא רואים את הלב, אבל התפיסה של הלב של דמיין הולכת וגדלה וגדלה וגדלה. כשהוא היה תינוק הוא רצה דברים שקטנים רוצים, כשהוא גדול יש לו מונה רויצה מורסיים, אז הוא עושה כל הזמן בדמיינס שלא ילו מה זה. רק מחמד שברוך השם המוח פועל אצלו הרבה מאוד, אז הוא פחות מרגיש את דמיינס הלב. אבל אם היינו באים לצייר את הלב שלו איך הוא נראה, הוא לב שחי כולו בדמיין. כל אדם שלא עבד לתאר את ליבוי, השכל שלו אולי חי את מה שקורה במציאוס. הלב שלו חי דמיין. זה עומק הסתירה בין מדרגת השכל למדרגת הלב. פשטות בן אדם תופס שבשכל יש לנו הרבה ידיעות עליונות ואנחנו לא זוכים להרגיש אותם. כל אחד לפי ערכו. וזה אמס. אבל עומק הסתירה היא הרבה יותר עמוקה. עומק הסתירה היא שהלב תופס דמיין והשכל תופס מה צריך להיות במציאוס. שכל לא תופס מציאוס, שכל מחייב את מה שצריך להיות. לב תופס את המציאוס. אדם שהשכל שלו קרא ושונו ולומד ושימש חכמים אבל לא עבד עם עצמו, אז השכל שלו תופס את המדרגות העליונות שצריכים להיות, הלב שלו תופס את הדמיין. כאן הוא חי כביכול בן אדם אחד עם פיצול אישיות, עם שתי כוחות נפרדים. לב שלו עבר את המערכת שנקרא ראייה דקדושה, אלא יש אצלו רק את המערכת של ותרא או אישו וחיטה והוא לו עיניים. אז מכאן ואילך מהתפיסה של אותו לב, התפיסה של אותו לב זה עין רויו, לב חוימד, חוימד כלומר חמדה, כמו שאומר הספורנו, זה דמיין. לא מצד ההגדרה החיצונית רק שהוא רוצה דברים שאינם טובים, זה אמת, אבל העומק של הדובו, לב שחי בחמדה לא אילו מה זה, אז הוא חי כל הזמן, יש לו אימון רויצה מורסיים, אז את מה הוא חי? את הדמיין של המורסיים. אז הלב שלו לא חי מציאוס, אלא הוא חי דמיינס. אנשים שהשכל שלהם חלש רואים את זה יותר, שהם חיים יותר בדמיינס, כי הלב שלהם מתגלה. אנשים שהשכל שלהם יותר חזק הוא מעפיל על הלב, אז לא רואים כל כך את דמיינס הלב, אז זה מתפרץ כגחלס ושלבס שיוצאת לאחר מכן מן החרוקי. אבל הנקודה הפנימית היא שהלב תופס מערכת שכל עין רויו, וזה יוצר דמיין של הלב, והלב חי כולו במהלך שנקרא דמיין. או אודום אוסור במוסקולוי וחופשי בדמיונוי, לא שנתחיל עשה איגרס המוסר של רבי ישראל. זו עומק הדובר חופשי בדמיונוי. חופשי בדמיונוי, כי הלב מצד עצמו יצר לב, ואודום רע מנעורוב, הוא עומד במוקרים שכולו דמיין. זה מוקרים מדרגת הלב. אבל אם האדם משתמש בכוח הדמיין שבלב ככלי לציור, אין חלל ימוני של האווה, אין חלל שמאלי לעירה, וייסר על כן, כמו שאמרנו, כל ציורי העין רויו שמגיעים ללב, הוא תופס אותם כמושל, הוא מחפש את הנמשל שבהם. כאן הוא לוקח את הדמיין שבלב והוא מגיע ממושל לנמשל. נמשל הופך אצלו למציאוס. כאן הוא יוצא מהאוילום שנקרא דמיין לאוילום שנקרא מציאוס. עומק העבודה של האדם זה לא מה שפשטות תופסים, תאר ליבנו לעובדך באמס, שיש חלל שמאלי שבלב שיש בו יצר אור, וצריך לתאר את אותו יצר אור. זה אמס, אבל יש בזה עומק. העומק היא לצאת מלב שחל בדמיין ללב שחי מציאוס. מי שחי מציאוס מרגיש את התוירו שהיא המציאוס האמיתיס. הוא מרגיש את הקודש ברוך הוא שיש מוצוי, הוא המציאוס המוחלטס. ואם הוא אינו מוצוי, אומר הרמב"ם בתחילת יסוד התורה, אז שום דבר אינו מוצוי. למה האדם לא מרגיש את הקודש ברוך הוא? כי הלב לא תופס מציאוס, אלא הוא תופס דמיין. הוא תופס דמיין, הוא תופס את כל דמיינס של העלמין. זה לא רק ההגדרה שהלב לא טהור ולכן הוא לא מרגיש את השם יזבורך, אלא עומק ההגדרה.
הלב חי את הדמיין. כשהוא חי דמיין, הוא לא חי מציאוס. הקדוש ברוך הוא מציאוס מוחלטס, ומי שהלב שלו חי מציאוס, אז הוא מרגיש את מציאוס היסבורך כמציאוס פשוטו המוחלטת ביותר שיש. אדם שלא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בכל המייס לייס, אין לכאורה יגדוי לו מזו שהלב שלו נמצא בעלמא דדמיין. וככל שהוא יצא מעלמא דדמיין, לפי ערך היציאה, כך הוא חש את מציאוס השם יסבורך בלבובו. אם כן, סיכום הדבורים, עומק העבודו של הראייה היא לצאת מראייה שרואה עין רויו ולב חוימד, ואז האדם נכנס ליש לו אימון רויצם עושיים, אז הוא רואה דמיין, ולהיכנס למציאוס שהוא רואה את הדבר כמושל, ואז הוא מגיע לנמשל שהוא המציאוס האמיתיס. מי שכל חייו רואה בליבוי את כל הבריאה כמושל, הוא מחפש לה את הנמשל, הוא זה שיזכה להגיע למציאוס האמיתיס ולהרגיש את בוירוי בשלימוס אומן ואומן.